שלום. שלום. איפה המזוודות שלנו? הוא סחב לי. 3, 2, 1, 0. אנחנו פה בסט הצילומים של העונה השלישית של מבצע קיפוד. אנחנו מצלמים בחייבר, בכרמל. מקום מדהים. תראו איזה בר. למה אתה מעליב אותו? זה כבש בר. מה קורה? כי לזה התרגשות שיש עוד עונה. יש פה ילדים ממש מקסימים חמודים שהם שחקנים חדשים ומצטרפים אלינו. היי. ההורים של מיכל נסעו לחול, אז היא ישנה אצלי כי אנחנו שכנות. לא מפריע לך שהיא באה, נכון? לא. יום הצילומים הראשון די מלחיץ. מגיעים מיד מאפרת ומיד מלבישה, וכל מה מוודא שאתה זוכר את הטקסטים, גם זה משהו שאני לא רגילה אליו, זה היה מאוד שונה. אני תמיד שיחקתי רק בסטים שיש מבוגרים. לא נשארנו באמת בקשר של חברים אחרי זה. ופה אני מניחה שזה אפשרי. שנינו יחד, תחתינו יחד. בעונה הזאת, אחרי שהתפרסמנו בעקבות כל ההצלות שלנו, של החיות, אנחנו הופכים להיות מדריכים צעירים, ואנחנו באמת באים חדרי מוטיבציה ורוצים להצליח. שתדעו לכם שזאת פעם ראשונה שיש לנו מדריכים כל כך צעירים בחייבר. וזה רק כי אני מכיר אתכם וסומך עליכם. זאת המון אחריות. מתי מתחילים? זה מסתבר שהדוד הקטן והקרצייה של אודי בא עם עוד שתי חברות שלו ובאים להפריע לנו. הנה, זה אודי. חכו שיראו אותי. לא לעשות תנועות חדות, לכבות פלאפונים, לא לצעוק ולא... בהתחלה אנחנו חושבים שהם נורא מציקים וזה, והם עושים לנו תעלולים, אנחנו להם. עכשיו! עבודים יותר מנוסים איתנו, הם היו כבר כמה עונות כאן, ואנחנו עוד צוציקים והם יכולים לעשות מה שבא להם. יש לכם רשימת מטלות. צריך לנקות את הכלובים, לסדר את המחסן, למלא את הבריכה של הסלמנדרות, לשים בצידנית קרח יבש, לרוקן את הפחים, לשטוף כלים ולטטא את השבילים. בהצלחה. קטנים וחמודים. זה צריך להיות יותר מגזים, עבודים. אולי הפיראטים. אולי היחורים. אולי נחזור. יום אחד הסתובבנו, המשכנו בדרכנו, ופתאום מצאתי קוץ של דורבן. זה צריך להיות השם שלנו, דורבנים. מה אתם אומרים? מגניב. אנחנו בעצם, המטרה שלנו זה, זה מטרה אחת, זה חיות, לא מעבר לזה. להציל את החיות, לדאוג להם, שיהיה להם רק טוב. היי, ילד, מה אתה עושה? הוא לא זוז. מה זה הוא לא זוז? מה, עובד אצלך? תסתכל על זה. אתם קולטים, מה זה? זה מפת אוצר. גוני הביאה יד של פיראט משוק הפשפשים, ויצא מזה מפה. מאז שראינו את המפה הזאת, יצאנו לחפש את האוצר. הולכים למצוא את האוצר. מה? חשבתי ש... פחדן. נראה, תראה אותם. מצד אחד, אנחנו רוצים לבוא ולהדריך וכאילו... לא להתעסק בשטויות של ילדים קטנים. מה אתם עושים? את העבודה שלנו, מה אתם עושים? העבודה שלכם לא לשחק באוטו. אבל מצד שני, עדיין יש לנו את הרצון להרפתקה. זה קיפודים. העונה, הקשרים הרומנטיים בין אודי ושחר בת, עולים שלב. אתה רוצה? כולנו ביחד, נפצע קיפוד. מעניין. נלחם זה שווה להציל את מה שחשוב בחיים. אני לא מבטר. נפצע קיפוד. נפצע קיפוד.